אוקיי, אז אנחנו נמשיכים עם אינטגרלים מוכללים בקטעים לא חסומים, לא סופיים, ואנחנו נדבר עכשיו על מבחן דיריכלה, שהוא דומה מבחינה מטרתית, מבחינה רעיונית, למבחן ההשוואה, אבל היתרון שלו הוא, שאם אתם זוכרים, במבחן ההשוואה דרשנו ששתי הפונקציות יהיו אי שליליות. אם הן שליליות מאיזושהי נקודה, או שהן לא אי שליליות לכל אחר מאיזושהי נקודה, אנחנו יכולים להשתמש במבחן ההשוואה. מבחן דיריכלה בא לעקוף את זה, ומה זה בעצם אומר? זה אומר שמבחן ההשוואה בעצם מוכיח לנו, אחרי מאיזושהי נקודה, אינטגביליות בהחלט. הרי אם הפונקציה חיובית, אז הפונקציה והערך מוחלט שלה הם אותו דבר, אחרי מהנקודה הזאת. מבחן דיריכלה עוזר לנו להוכיח, נגיד אם יש פונקציה שהיא לא מתכנסת בהחלט, אבל מתכנסת בתנאי, אז כאן ייכנס מבחן דיריכלה ויעזור לנו, וייתן לנו למצוא אם הפונקציה מתכנסת או לא, גם אם לא, אם היא שלילית אפילו. אוקיי, אז בואו נתחיל במקום זה. אז אנחנו, כדי שנעשה את מבחן דיריכלה, שיגיד לנו בסופו של דבר שהאינטגרל הזה מתכנס, אנחנו צריכים לעמוד בתנאים. ומה הם התנאים? יש לנו שתי פונקציות f ו-g, שהן רציפות בקטע הזה, a עד אינסוף. כמובן, עבור הצד ההפוך, מינוס אינסוף עד b זה הפוך. אז יש לנו שתי פונקציות שרציפות בקטע הזה, ואנחנו צריכים שיתמלו התנאים הבאים. יש לנו פה שני תנאים, או אפשר לומר אפילו קצת יותר בפנים. בוא נקרא. הפונקציה f היא מונוטונית יורדת באינטרוול הזה, והגבול שלה שווה 0. בנוסף, הנגזרת של הפונקציה הזאת בקטע הזה היא נגזרת רציפה, כלומר f גזירה ברציפות בקטע הזה. אז f מונוטונית יורדת, הגבול של האפס, באינסוף, הגבול של האפס, והיא גזירה ברציפות בקטע. שלושה דברים. שהפונקציה g שלנו, אז האינטגרל שלה צריך להיות בקטע, שימו לב, אנחנו מדברים על a עד אינסוף, פה זה x עד a, האינטגרל שלה בקטע הזה צריך להיות חסום בכל האינטרוול הזה. אם התנאים האלה מתקיימים עבור f ו-g, שתי הפונקציות רציפות, f מונוטונית יורדת, הגבול של האפס וגזירה ברציפות, g האינטגרל שלה, שאנחנו חושבים אותו ככה, הוא אינטגרל חסום בקטע הזה. אם זה מתמלא, אז אנחנו יכולים להגיד שהאינטגרל מאינסוף עד a של f של x כפול g של x מתכנס. באופן מיידי, מתכנס. ובואו נראה הוכחה לזה. כי אחרת אנחנו כמובן לא נאמין. רגע, רק נעשה את זה יותר נוח. יופי. יופי. נתחיל. הוכחה. אז אנחנו מניחים שהתנאים מתקיימים, אז G continuous, כלומר היא רציפה. אם ככה יש לה פונקציה קדומה, כי פונקציה רציפה בקטע סגור, X עד A, יש לה פונקציה קדומה. האמת שאומרים שממש בכל הקטע. טוב. בכל אופן היא רציפה, אז יש לה פונקציה קדומה. f של x רציפה, גזירה ברציפות. אם ככה אנחנו יכולים לעשות אינטגרציה בחלקים לאינטגרל הזה. אנחנו רוצים להראות שהוא מתכנס. יש לנו את התנאים של הדיריכלה, אנחנו רוצים להסתכל על אינטגרל ולהראות שהוא מתכנס. אז בואו נראה מה האינטגרל, שוב פעם אנחנו נציב t במקום אינסוף ונשאיף את t לאינסוף. אז מה האינטגרל הזה נותן לנו? אנחנו יכולים לרשום, אנחנו ניקח v tag כ-g ו-u כ-f, אינטגרציה בחלקים. אז זה הפוך להיות gxf של x, כן, בין t ל-a, פחות האינטגרל מ-t עד a של f tag של x, g של x. אוקיי, אז בואו נפתור את החלק הזה, נציב פעם אחת t, נציב פעם אחת a ונקבל את הביטויים האלה. פה נשאר לנו את אותו ביטוי. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לראות שבעצם יש גבול, שהדבר הזה מגיע לגבול סופי, ואז אנחנו נגיד לפי הגדרה שהביטוי הזה הוא אינטגרל מוכלל מתכנס, כלומר הוא אינטגרבילי, והדבר הזה מתכנס. לכן אנחנו רוצים להראות שיש פה גבול סופי, שהאינטגרל הזה הוא סופי, עבור הגבול t שואף לאינסוף. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-f של t, רגע,
אוקיי. ש-F של T בגבול T שואף לאינסוף הוא 0. ואיך אנחנו יודעים את זה? כי זה נתון. זה חלק מהתנאים. אוקיי. הנה זה. בנוסף, אנחנו יודעים שה-G הזאת היא חסומה. וזה למה שוב פעם? זה תנאי אחד. הפונקציה הזאת חסומה. אם ככה, בואו נסתכל רגע על הגבול הזה, של הביטוי הזה. אנחנו נגיע לחסומה, כפול אפסה, אפסה חסומה, זה אפס, אז הביטוי הזה אפס. בגבול, כן? T שואף לאינסוף. אוקיי, אנחנו זוכרים ש-F tag לא רק שהיא מונוטונית יורדת, ולכן הנגזרת שלה, קטנה שווה לאפס, יכולה להיות שווה לאפס, כי זה מונוטונית יורדת, זה לא יורדת ממש. אז הנגזרת קטנה שווה לאפס לכל x בקטע הזה. אם ככה, אנחנו יכולים לומר שהאינטגרל, דרך אגב, אני רק רוצה להראות לכם למה אנחנו עושים את זה, כי אחרי זה אנחנו עכשיו הולכים לחשב את האינטגרל של ערך מוחלט של f' של x, אבל למה שנחשב דבר כזה? כי יש לנו את הביטוי הזה. יש לנו את הביטוי הזה. ואנחנו נשייך אותו לביטוי שעכשיו אנחנו נראה שמתכנס. ולפי מבחן השוואה, אם זה מתכנס, זה מתכנס. לכן, נסתכל רגע על האינטגרל של ערך מוחלט של f tag של x. אנחנו יודעים, עוד פעם, של f של x, f של x מונוטונית יורדת, ולכן הנגזרת שלה קטנה שווה ל-0. אוקיי, אז מה קורה לאינטגרל פה לערך מוחלט? נסתכל על אינטגרביליות באופן מוחלט. אז הביטוי הזה, בגלל ש-f tag אנחנו יודעים שהיא קטנה שווה ל-0, אז במקום לכתוב ערך מוחלט אפשר לרשום מינוס פשוט. זה תמיד קטן שווה ל-0, ולכן המינוס הזה תמיד יעשה אותו שהוא גדול שווה ל-0. את המינוס נוכל להוציא החוצה מהאינטגרל, ולקבל שזה בלי מינוס לימיט נציב t במקום אינסוף, f של t פחות f של a, אבל אנחנו יודעים שלימיט של f של t, כן, מ-f tag זה הפך להיות f, f של t, זה 0, לפי הנתון, לפי הנתון. נתון לנו שלימיט של x שואף לאינסוף של f של x זה 0. ולכן של לימיט של f של t של t שואף לאינסוף זה 0, אז זה כתוב לנו פה 0. מינוס מינוס מתקזזים, ונשאר לנו רק f של a שזה ערך קבוע, כלומר האינטגרל, אופס, האינטגרל הזה מתכנס בהחלט, אז הוא גם מתכנס. אוקיי, עכשיו נסתכל על הביטוי הזה. אנחנו יודעים ש-gx, למה אני לוקח את הביטוי הזה שוב פעם? כי יש לנו את האינטגרל הזה. אז בואו נסתכל על הערך המוחלט שלו, כדי שנגיד שהוא מתכנס. הוא אינטגרבילי באופן מוחלט, ולכן הוא אינטגרבילי. אז בואו נקרא את הערך המוחלט שלו. אוקיי? הוא g של x, אנחנו יודעים שהיא חסומה, לפי הנתון, כאילו זה התנאי. אם g של x חסומה, אז קיים איזשהו m בממשיים, ככה ש... במקום לכתוב g נכתוב m, נוציא את ה-m מחוץ לערך מוחלט, כי אנחנו ניקח m חיובי, גדול ככל שנרצה, ויש פה m כפול פונקציה חסומה, כלומר כל הביטוי הזה, אנחנו יכולים למצוא את ה-a מהאינטגרל, ניקח אינטגרל פה ואינטגרל פה, ונקבל שהביטוי הזה, כמו שהראינו, הוא אינטגרל מתכנס. כלומר, אם זה מתכנס, אז אנחנו יכולים להסיק שגם זה מתכנס. נכון? שוב פעם מתכנס באינטגרבילי באופן מוחלט, ולכן הוא גם אינטגרבילי. לכן, מה הסקנו עד כה? הסקנו שזה הלימיט שלו שווה לאפס. זה ביטוי של ערך קבוע, וכרגע הסקנו, לפי מבחן ההשוואה, שגם הביטוי הזה מתכנס. אם ככה, האינטגרל של t עד a כש-t שואף לאינסוף, הוא ביטוי, הוא ערך קבוע. הלימיט הוא ערך קבוע. כלומר, יש לנו גבול סופי. אם ככה, אז אנחנו יכולים לומר שהביטוי הזה אינטגרבילי, האינטגרל שלו מתכנס, וזה אינטגרל מוכלל. אוקיי. יפה, אז עסקנו שזה אינטגרל מוכלל. רצינו להוכיח את דירכלה. שוב פעם דירכלה, עוזר לנו במקרים שיש לנו פונקציות שיכולות להיות שליליות, נותן לנו למצוא אם... האינטגרל לאו דווקא בערך מוחלט מתכנס או לא, שתי פונקציות רציפות בקטע, f מונוטונית יורדת, הגבול של f ב-x שואף לאינסוף 0, ו
הפונקציה f רציפה, גזירה ברציפות. הפונקציה g, האינטגרל שלה קיים, כי היא רציפה, והאינטגרל חסום. אם התנאים האלה מתמלאים, אנחנו מסיקים שהאינטגרל שמאין סוף עד a של f של x, gx מתכנס. וזה מה שהרגע הוכחנו. יפה. עכשיו, רגע, בסדר, שנייה, אוקיי. בסדר, אוקיי. עכשיו נעשה כמה דוגמאות, אני רואה, ובזה נסיים. בואו נסתכל על האינטגרל הזה. אינטגרל מ-n סוף עד 1 של קוסינוס x חלקי x באינטרוול 1 עד n סוף, וסימנתי את האינטרוול הזה כ-i, כדי שיהיה לי נוח. אוקיי, אז אנחנו רואים את הפונקציה הזאת. האם היא שלילית? התשובה היא לא, כי קוסינוס x, לא משנה איזה נקודה אני אבחר על הישר הממשי, קוסינוס x היא מחזורית בצורה כזאת, ולכן היא תהיה תמיד מתישהו שלילית, ולכן כל הביטוי הזה יהיה מתישהו שלילי, כי המכנה תמיד חיובי. לכן, אם נרצה להשתמש במבחן ההשוואה, נצטרך לקחת ערך מוחלט ולבדוק את האינטגרל, את הקבילות באופן מוחלט. אבל מה יקרה אם הפונקציה הזאת מתכנסת בעוד הפונקציה באופן מוחלט לא מתכנסת? איך נדע את זה? לכן מגיע פה דיחלה. ועכשיו אנחנו נבדוק שאנחנו עונים על התנאים שלו כדי שנשתמש בו, כדי שנוכל להגיד שבאמת הפונקציה הזאת מתכנסת. אז נראה שהוא מתכנס בעזרת דרך לאיך. בואו נגדיר f של x שווה 1 חלקי x ו-g של x שווה קוסינוס x. זוכרים? בדרך כלל אני צריך להגיד שהביטוי שלי בנוי משתי פונקציות, כי בסופו של דבר האינטגרל הוא של f של x כפול g של x. אז f של x נקרא 1 חלקי x, g של x קוסינוס x, אוקיי? זה בונה את הביטוי הזה כשנכפיל בין g f של x לקוסינוס x. זה g של x. אז f, האם מונוטונית יורד? קודם כל, האם שתי אלה רציפות בקטע? התשובה היא כן, שתי אלה פונקציות רציפות. זאת טריגונומטרית. זאת מנה של רציונליים, אז בקטע הזה היא מוגדרת, ואז גם היא רציפה בו. שתי אלה רציפות. ענינו על משהו אחד. האם f מונוטונית יורדת? התשובה היא כן, f מונוטונית יורדת. האם הגבול של f באין סוף הוא 0? התשובה היא כן, הגבול הוא 0. האם הפונקציה הזאת גזירה ברציפות? האם הנגזרת של הרציפה? התשובה היא שהנגזרת שלה זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. בקטע הזה היא מוגדרת, שוב פעם מנה של רציונליים, ולכן היא הפונקציה הזאת גם גזירה וגם הנגזרת של הרציפה, כלומר גזירה ברציפות. אז f ענתה על התנאים. עכשיו נסתכל על g. מה נדרש ממנו g? קודם כל רציפה? כן, רציפה. זאת פונקציית קוסינוס בקטע הזה, רציפה. אנחנו צריכים שהאינטגרל, כלומר הפונקציה הקדומה של g של x, באיזשהו בין x ל-t, אוי, מה קרה? בין x ל-t, בין x ל-1, סליחה, תהיה חסומה. אז בואו נסתכל על האינטגרל. נעשה אינטגרל בין x ל-1 של הפונקציה הזאת, נקבל סינוס x פחות סינוס 1. זה חסום או לא? סינוס x? בואו נסתכל על הערך המוחלט אפילו, יותר טוב. אז הערך המוחלט של כל הפונקציה הזאת, קטן שווה מן הסתם לערך מוחלט של כל אחת מהפונקציות בסכימה, אז סינוס x קטן שווה ל-1, סינוס 1 קטן שווה ל-1, סך הכל כל הביטוי הזה קטן שווה ל-2, ולכן g של x בערך מוחלט אפילו קטן שווה ל-2, אז בוודאי ש-g של x בעצמה קטנה שווה ל-2, כלומר g יש לה פונקציה קדומה כי רציפה בקטע הזה, והפונקציה הקדומה עכשיו ראינו שהיא חסומה. כלומר, ענינו על התנאים של דירכלה, ואם ככה, אנחנו יכולים מיד להסיק שאינטגרל של f של x כפול g של x בקטע הזה, שעליו דיברנו, הוא מתכנס. לכן, מה הכפל בין g של x ל-f של x? קוסינוס x כפול 1 חלקי x זה בדיוק זה, לכן האינטגרל הזה מתכנס לפי דירכלה. אוקיי, ועכשיו נראה מה היה קורה אם רק היינו בודקים את ההתכנסות באופן מוחלט. נסתכל על הפונקציה הזאת. השאלה היא, האם היא מתכנסת? אנחנו נראה שבסופו של דבר היא מתבדרת. אז נתחיל. אנחנו יודעים שקוסינוס x מדברים פה על ערך מוחלט, ולכן בערך מוחלט קטנה שווה ל-1. אם ככה, אם ניקח ריבוע של הדבר הזה, ריבוע של 0 נקודה משהו, זה ערך יותר קטן, ולכן קוסינוס בריבוע x קטנה שווה לקוסינוס x. כן, קוסינוס בריבוע יותר קטנה. אוקיי, אם ככה, אז יש לנו בעצם את הביטוי הזה. 0 קטן שווה מקוסינוס בריבוע x חלקי x קטן שווה מקוסינוס x חלקי x, כן? זה נובע ישירות מזה.
אם ככה, אם נראה שקוסינוס בריבוע x חלקי x מתבדר, ממבחן ההשוואה נובע שגם קוסינוס x חלקי x בערך מוחלט מתבדר. שוב פעם, דרך כלל זה עונה על מבחן ההשוואה, כי יש לנו פה פונקציות שהן אי שליליות, כן, גם פה אי שלילי, אנחנו יכולים להשתמש במבחן ההשוואה, הכל בסדר. יש לנו פה, אוקיי, בסדר. אם אני לא טועה, מבחן ההשוואה גם דורש שהפונקציות יהיו אי שליליות. אוקיי. אם במקרה אני טועה שמישהו יכתוב, אבל זה מה שאני זוכר. אוקיי. אם ככה זה מספיק להראות שהפונקציה הזאת, האינטגרל שלה בקטע הזה, מתבדר. של קוסינוס בריבוע x חלקי x dx. בואו נראה שהוא מתבדר. אז בואו נשתמש בזהות. קוסינוס 2x שווה 2 קוסינוס בריבוע x מינוס 1. נשתמש בזהות, נעביר אגפים, את ה-1 נעביר לצד שמאל, את זה נעביר לצד ימין, ונציג את זה ככה. ונחלק ב-x כדי שיהיה לנו ביטוי דומה. אוקיי. אבל מה אנחנו יודעים? אנחנו הוכחנו מקודם שקוסינוס x חלקי x, מה קרה איתו? זה מתכנס. כי f שלנו, הראינו שהיא רציפה, מונוטונית יורדת, הגבול שלה באינסוף הוא 0, סליחה, למה הסתכלתי על f? שה-g שלנו, לקחנו את g בתור קוסינוס, שה-g שלנו, כן? בתור קוסינוס. למה אני עושה זה? אולי אני לא הסברתי את זה, למה אני מתחיל עכשיו פתאום להתעסק בזה? אז הגענו לביטוי הזה, נכון? הגענו לביטוי הזה. אנחנו, אם ניקח אינטגרל מכל הקטע הזה, גם האינטגרל של זה, פחות אינטגרל של זה, שווה אינטגרל של זה. עכשיו, את האינטגרל של זה, אנחנו יודעים, מבחינת התכנסות. האינטגרל של זה מתבדר, של 1 חלקי x, בקטע הזה. למה? כי אינטגרל בקטע אינסופי, אנחנו זוכרים מהלמה ששואל אותנו, תסתכל, אם אנחנו ניקח אינטגרל מפה, תסתכל על החזקה של ה-x. אם היא גדולה ממש מ-1, האינטגרל הזה מתכנס. אבל היא לא גדולה ממש מ-1, היא שווה 1. לכן כל הביטוי הזה מתבדר. עכשיו נשארו לנו שתי אלה. אנחנו רוצים להראות שזה מתבדר בסוף. הביטוי הזה, אנחנו שואלים את עצמנו, מתכנס ומתבדר. אנחנו יכולים לומר שהוא מתכנס, וזה למה? הוכחנו מקודם, פונקציה דומה, קוסינוס x חלקי x, רק אצלנו עכשיו זה קוסינוס 2x. אז f של x 1 חלקי, אז מה שאני טוען זה שאם ניקח קוסינוס 2x חלקי x, גם לפי דיחלה, אפשר להוכיח שזה מתכנס, וזה למה? שוב פעם, ניקח f של x להיות 1 חלקי x, כבר הוכחנו הכל בשביל x של x, מונוטונית, רציפה, גבול שווה, גבול באינסוף שווה 0, וגזירה ברציפות. אוקיי, g של x כן השתנתה אצלנו, הפך להיות קוסינוס 2x. אבל אם ניקח קוסינוס 2x ונעשה לזה אינטגרל, שוב פעם מאותו רעיון, נקבל סינוס של נגיד 2x חלקי 2 ועוד סינוס 1 של 2, שוב פעם באותו רעיון, נקבל ש-g של x קטנה מאלה, רק שפה יהיה כתוב נגיד 2 במקום זה חלקי 2 או משהו כזה. בכל אופן, שוב פעם נקבל פונקציה שהיא חסומה, ולכן g של x שוב פעם תענה על התנאים של דיחלה, f של x ו-g של x עונים על התנאים של דיחלה, לכן הפונקציה שאני אהיה פה, שיהיה כתוב בשתיים הפעם, גם היא תתכנס לפי דיחלה. לכן, מה יש לנו עד כה? קודם כל שאני לא אאבד את זה. זה יצא לנו מתבדר, זה כרגע הוכחנו מתכנס, ועכשיו נסתכל על הביטוי הזה ונשאל את עצמנו האם הוא מתכנס או מתבדר. אז, אם אנחנו יודעים שזה מתבדר, וכרגע הראינו שזה מתכנס, שוב פעם, אם אני לוקח את האינטגרלים, כן, בקטע שלנו, זה מתבדר, זה מתכנס, אם זה גם מתכנס, אז כל האינטגרל של הביטוי הזה בעצם יצא לנו ערך קבוע, ערך סופי. ערך סופי של אינטגרל אומר שהאינטגרל מתכנס, אבל אני יודע שהאינטגרל הזה מתבדר, אז לא ייתכן שהאינטגרל הזה שווה לאינטגרל הזה, שווה לאינטגרלים פה, יהיה שווה לערך סופי. כי אז הוא יתכנס, אבל נתון לנו, אנחנו יודעים שהוא מתבדר. זה נתון שהוא מתכנס, אז הוא לא זה שיתבדר, אז זה חייב להתבדר. אוקיי, אבל אם האינטגרל של זה מתבדר, לפי מבחן ההשוואה, גם האינטגרל של זה מתבדר. כלומר, האינטגרל של הביטוי הזה בערך מוחלט, כאילו, של הביטוי הזה, ממש עם הערך מוחלט, הוא מתבדר. כלומר, הראינו שהפונקציה הזאת, לפי דרך למתכנסת, ובערך המוחלט שלה מתבדרת. כלומר, הפונקציה הזאת מתכנסת בתנאי. לא מתכנסת באופן מוחלט, מתכנסת בתנאי. בזכות דרך הצלחנו להראות את זה.
זאת הייתה המטרה. אוקיי. אה, זהו. אוקיי, טוב. טוב, יפה, אז רק נעשה חזרה קצרה. זה המבחן דיחלה, ששוב פעם עוזר לנו, הוא כמו מבחן, כאילו באותו רעיון של מבחן להשוואה, להוכיח בין שתי פונקציות בסרטן שהן מתכנסות ומתבדרות. אבל הוא, מה שהוא עוזר לנו זה שוב פעם לפונקציות שהן, שגם אם הן שליליות, למשל קוסינוס, אנחנו יכולים להשתמש בו. וראינו את זה. מה דיחלה דורש? יש שתי פונקציות רציפות. הפונקציה F תהיה מונוטונית יורדת, הגבול שלה 0, והיא תהיה גזירה ברציפות בקטע. הפונקציה G, שהיא גם רציפה, יש לה בגלל שהיא רציפה פונקציה קדומה, אני מקווה שאני מדייק במילים שלי, אם לא, שמישהו יתקן אותי בבקשה, יש לה פונקציה קדומה, ואנחנו רוצים להראות שהיא חסומה. אם התנאים האלה מתמלאים, גם ל-F וגם ל-G, אז האינטגרל בקטע שעליו אנחנו מדברים בין אינסוף ל-A, של הכפל F של X, GX, לא G גדול, F של X, G, F של X, GX, DX, הוא מתכנס, אנחנו כבר יודעים את זה. כאילו מיד אנחנו נדע את זה. ועשינו את ההוכחה. ואז ראינו דוגמה עם קוסינוס X חלקי X. ראינו עכשיו בסופו של דבר, הוא התכנס לנו בתנאי. כלומר, הביטוי הזה התכנס לפי דיחלה, אבל לא התכנס בערכו המוחלט, והוכחנו את זה לפי מבחן השוואה. זהו, וזה היה מבחן דיחלה. אני מקווה שזה היה ברור. קרדיט כמובן לא לי. אם יש טעויות זה בגללי ולא בגלל הספר, לקחתי את ה... אני שואב את ה... חומרים בסופו של דבר מהספר של האוניברסיטה הפתוחה, ועל זה מתבסס, אז קרדיט לה ולספר. אם יש טעויות בבקשה לכתוב, שוב פעם אם יש טעויות זה בגלל הספר, אז בגללי, תודה רבה לכם. זה היה המבחן של דיחלה לאינטגרלים מוכללים בקטעים לא סופיים. תודה רבה.